שלום, ערב טוב. אני איריס סגב, מראש פינה, המושבה הגלילית, השורשית, ההיסטורית. שם נולדתי, גדלתי והתחנכתי, ואת ביתי ומשפחתי גם הקמתי שם. כבר מגיל מאוד צעיר לקחתי חלק פעיל בטקסי זיכרון. בכיתה ג' או ד', מישהו גילה את כישורי הקריינות שלי, וקיבלתי בגאווה גדולה את אותו שיר לקרוא מדי שנה. הנה מוטלות גופותינו שורה ארוכה ארוכה. פנינו שונו. המוות נשקף מעינינו. עינינו נושמים. קווים נגוהות אחרונים, והערב צונח בהר. גדלתי והפכתי להיות רכזת התרבות של ראש פינה של המושבה, עורכת הטקסים. בעצמי בחרתי את הקריינים, את הזמרים, את הנגנים, את הטקסטים הכי יפים ומרגשים. ושוב מישהו קרא, לא אני, את השיר הזה של חיים גורי, הנה מוטלות גופותינו. ראה אמותינו שכוחות ושותקות, וראינו חונקים את בכיים, ומפץ רימונים מקרוב ודלקה, ואותות מבשרים שערה, האומנם תטמינונו כעת? והנה אני, אחרי עוד שנים, והמילים של השיר הזה, ראה אמותינו שכוחות ושותקות, הן אני, נמרוד, בני, בחורי, יפה התואר, מלא תבונה, אוהב האדם והאדמה, נהרג במלחמת לבנון השנייה באוגוסט 2006. המילים, קווים נגוהות אחרונים, והערב צונח בהר, הופכות להיות המילים שלי. הערב שלי צונח בהר שלי, ובתוך החושך הזה אין בוקר ואין יום, ואני מבינה פתאום, אני מבינה שזאת הייתה ההצגה הטובה בעיר. המשמעות האמיתית הסתתרה לה אי שם. הנה מוטלות גופותינו. זאת לא הצגה, זה לא תפאורה לטקס יפה ומרגש. הנה מוטלות גופותינו. מה לא מבינים פה? ואיך אני לא הבנתי? והערב שלי תמידי, וטעם החיים נלקח, אבל החיים ממשיכים הרבה אחרי שהטעם נלקח מהם. ובתוך החיים חסרי הטעם קוראים דברים ומבינים דברים. וזה קרה לי כשאני ראיתי סרט שהוקרן בטלוויזיה, סרט תיעודי בשם לב מג'נין. אולי ראיתם את הסרט הזה. זה סרט על אסמאעיל חטיב, אב לשישה ילדים מג'נין, שחיילינו הורגים את בנו הצעיר, הקטן, אולי בן 11 או 12, ואסמאעיל חטיב מחליט לתרום את איבריו של בנו הקטן לילדים ישראלים. בסרט ראיתי, הסרט עוקב אחרי שלושה ילדים שנתרמו מאיבריו של אחמד חטיב, ויש ילד אחד בדואי מהנגב, ילדה דרוזית מפקיעין וילדה חרדית מירושלים. הסרט הדוקומנטרי הזה מטלטל אותי, והדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה להודות לאסמאעיל חטיב. לא ידעתי איך מגיעים אליו, איך שולחים מכתב לג'נין, לך תשלח מכתב מראש פינה לג'נין. ואז הפנו אותי אל בומה ענבר. בומה, אב שקול, אב של יותם, זיכרונו לברכה,
ולמדתי שהוא היה גם המייסד של של הערב הזה, שיש לי זכות כל כך גדולה לדבר פה היום. והוא גם עזר לי להעביר את המכתב לאסמאעיל חטיב, וגם סיפר לי על פורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני למען פיוס, סובלנות ושלום. והבנתי מיד שזה מה שחיפשתי, הפורום הזה, שהדרך היא הדרך של התקרבות והידברות אחד עם השני. מאז עברו 4 שנים. בשנים האלה הכרתי את הכאב הפלסטיני, את השכול של האנשים מהצד השני, שלא היה שונה שום דבר מהשכול שלי. והכרתי גם את האבל שלי. הבנתי שאין לי שום דבר נגד הלוחם שהרג את נמרוד בני, אבל יש לי הרבה נגד אותם שלא עושים דבר בשביל למנוע את החללים הבאים. 4 שנים האלה שאני פעילה בפורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני, לא פשוטות, לא קלות, מייאשות ברמה הפוליטית הציבורית, וזה כולל את מערכת הבחירות האחרונה שהייתה, נתנה לי הרגשה של קצת ריחוק אפילו מדרך השלום. אני, מאוד קשה לי כשאומרים לי שאין פרטנר. אין פרטנר, אז מה נעשה? נלחם? נלחם עוד פעם? נלחם עוד פעם ועוד פעם? או שננסה לדבר עוד פעם, וננסה לדבר עוד פעם, וננסה לדבר. נדבר. אם אין פרטנר, אז בואו נלחם בו. נמשיך להסתובב ברחובות של הפלסטינים ולהפחיד את הילדים שלהם שהפכו להיות בעצמם לא פרטנר תוך זמן קצר ביותר. נמרוד נהרג לפני 8 שנים, כמעט 9. רק 4 שנים אני בפורום המשפחות השכולות. רק 4 שנים, כי לא ידעתי על הפורום הזה קודם. והיום אני כאן כדי לחסוך, לנסות לחסוך מאנשים אחרים את פקיחת העיניים האכזרית כל כך שאני עברתי. אני רוצה לספר לכם שבעלי חזי היקר לא יכול להיות פה היום, כי הוא לוקח חלק בטקס שלנו בראש פינה, הטקס המקומי, הקונבנציונלי, שחלק מהטקס מוקדש לנמרוד הערב. אבל אני בחרתי להיות כאן. ואני חושבת שכל מי שאיבד או שלא איבד צריך להיות כאן כדי למנוע את החלל הבא, את השהיד הבא.